האלה מכסים את הפיר. כמו שאמרתי, זה הרבה תושייה של כוח לוחמים, זה מפקד צוות, שלמעשה מטהר את המבנה הזה מאויב, מחליט להזיז פה את מה שיש פה, אחרת הוא יכול פשוט לפתוח את החדר בשפה שלנו, לראות שאין פה כלום, ולהמשיך הלאה ולא לדווח כלום, כי הוא לא מצא שום דבר. מחליט להתעכב פה במרחב הזה, מחליטים להזיז, ולמעשה מוצאים את החתיכת פח הזאת. מה זה, אינסטינקט? זה למידה. הלוחמים, יש להם ניסיון מבצעי בלתי רגיל. הם ראו הרבה דברים, חוו הרבה דברים, זה הרבה התושייה שלהם. והשכל וההיגיון הבריא שלהם, של אוקיי, יש פה פח בין בלטות, כנראה שיש פה פיר, מדווחים על פיר, אנחנו מסמנים אותו, שולטים מבצעית במרחב, אחרי זה מביאים את, כמו שאמרתי, את הכוחות שלי היום, שעושים פה עבודה בלתי רגילה, מקצועית מאוד, שאני חייב להגיד, עם הרבה, אני אגיד גם תושייה, אבל הרבה חתירה למגע. הלוחמים ויחידות יהלום כבר 8 חודשים עובדים בתוואי התת-קרקעי, לא פשוט, בתנאים מאוד מאתגרים, ופה מפקד הכוח, א', לא מוותר. לא מוותר, מבחינתו הוא ממשיך, חופר, משיג את כל הממצאים שהוא יכול כדי להבין שיש פה משהו, שבאמת בסוף יגיע להצלחה הזאת. מתחיל בזה שבסוף כוח לוחמים נכנס, ופשוט לא עובר הלאה, ואני מזכיר, זה לוחמים שכבר 8 חודשים לחמים. 8 חודשים לחמים, ועדיין כל פרט וכל דבר חשוב להם, והם ממשיכים לחתור למגע ולחפש. במקרה הזה הם הצליחו להביא את ההישג הזה.